היי לכולם, עכשיו אנחנו עושים אישה, אוקיי? קודם כל לא למדתי לעשות אישה. קדימה. לא, בגד, לא בא לי. אוקיי, אז אנחנו היום עושים את סטאר בטרפליי, מי שלא מכיר. סטאר נגד כוחות הרשע. אז בואו נעשה כפי שאני יודעת וכפי שאני יכולה. נבחר קודם שיער. קודם כל נעשה לה ככה נראה לי. ושיער נעשה ארוך פשוט, כזה. כי זה מה שיש לי, עוד אין לי ארוך, ממש עד הרצפה, עד כאילו ממש ארוך. אוקיי, נראה לי זה. לא, אבל זה אתם רואים יותר קצר מאשר מה ששמתי, אז ניקח את זה. אז בואו נעשה לה את הגבות. שכרתי, זה נעשה לה. כי יש לה עיניים כחולות כאלה, כמו כחולות, אין איך להסביר. איזה חיוך נעשה? החיוך אני אקח כי יש לה כל מיני חיוכים. אני אעשה לה ככה. אני יודעת, אוקיי. בוא נראה אם יש שטן. וואי, אין שטן, באמת. הנה. אני מצטערת, אבל חייבים. מצטערת על הסרטון, אבל ממש חייבים. אבל אין מה לעשות, אוקיי? כי אני ממש חייבת פשוט, הנה. מצטערת על הסרטון, אבל באמת שממש חייב. לעשות את זה אם אנחנו רוצים קרניים ולעשות את סטאר בטרפליי, אז יאללה. טוב, קיבלנו. אוקיי, וניקח סמלה. אין כאן כל כך סמלה דומה לה, אז זאת הסמלה הכי דומה שיש לה. אתם רואים? כי אין עוד סמלה דומה לסטאר בטרפליי. אז ניקח את זאתי. יש לה כאלה צבעוניים, היא אוהבת. אתם זוכרים שפעם היא ביקשה, היא אמרה, יואו, פעם חלמתי על כאילו גרביים כאלה, אז אנחנו עושים לגרביים שהיא חלמה עליהם כל היום. לא כל היום. אבל כל הזמן היא חלמה עליהם. לא צריך. שרשרת, יש לה שרשרת? סליחה, אין לה שרשרת. איזה נעליים? יש לה כאלה נעליים מגניבות, נו. אני יודעת, אבל אין לי כאן אותם. פשוט אין לי אותם. אז נבחר נעליים שהן חצי דומות. טוב, ניקח כאלה פשוט, כי אין לי, ולא משנה. תיק, יש לה כזה תיק גולו. יש לה תיק? או אין לה תיק? אין לה, אוקיי. אין. וזהו. קל להכין אותה. בקלות רבה. אז אני ממליצה לכם לעשות ככה. כל מי שרוצה. זאת סטאר בטרפליי. ובפעם הבאה אני אעשה רק עכשיו את מרקו. ובפעם הבאה אני הולכת לעשות את תום והכל. סליחה על הפרסומות. באמת שזה גם מעצבן אותי. באמת סליחה. ויאללה, בואו נוסיף. אז קודם כל נעשה לו שיער. סליחה על הרשע רגע, אני אסגור את הדלת. סגרתי, אוקיי. טובה. בואו נעשה גבות. יואו, זה חמוד, אז נשאיר כזה כי זה חמוד, וגם זה צבע הראש, שונים שלו. זה חיוך קטן כמו של סטאר פשוט. מה זה? לא. כמובן שלא, רגע, הכל כאן לבנות, אוקיי. מה זה? הכל כאן לבנות, על האיסטר. וואי. אין כאן ג'קט אדום? אז נראה לי שראיתי את זה. לא, יש רק ג'קט אדום אחד, וזה מביך, נורא. יש כזה, אבל זה לבנות. אני מצטערת, כן. יש כזה. ואני צריך גם לחפש חולצה לפחות אדומה. אז תתעלמו מזה, כי זה מה שיש לי.
הנה. הנה יש כזה. אבל נורא נתעלם כי יש לו ג'קט יותר נכון מאשר זה. הוא נועד גרביים לבנות. מכנס. איזה מכנס? שחור, אוקיי. וואי, יש לנו רק איזה מכנס שחור. ואי אפשר. הנה, אוקיי. תתעלמו, אוקיי, כי זה מה שיש לי. נעליים הם גם שחורות, לא? לא יודעת. שים לו כאלה. וזה מרקו שלנו, בינתיים. וזהו, ככה הוא בינתיים נראה. אז ככה אני ממליצה לכם לעשות את מרקו. ויאללה. אוי, סליחה על הפרסומות, וואי, זה חופר לי. כל פעם חופר לי. אבל אני ממליצה לכם על המשחק הזה, כי הוא הכי כיף שיש בעולם. אבל לא קניתי לו, אבל יש לי כזה גם בטאבלט, אז אל תראו. ובפעם הבאה נעשה ג'נה ותום, ואני אנסה לעשות גם חד קרן בת אדם של בשר בטפליי. אז בואו קודם, לפני זה נעשה כזה פתיחה. היי, אני מרקו. היי, אני סטאר. אנחנו החברים הכי טובים שיש בעולם. יום נעים, יום טוב, יום שמח, לילה טוב. עוד לא מאוחר, נכון. אנחנו אוהבים אתכם נורא. כל פעם נעשה כזאת פתיחה, נכון. אז בואו נשיר שיר ביחד, אוקיי? אוקיי. אנחנו החברים הכי טובים. אז בואו לא נשיר שיר בסוף. אז יום טוב לכולם, שנה טובה ומתוקה. סתם. אין לנו מה להגיד שנה טובה ומתוקה. אבל יום טוב ומתוק, ערב טוב, יום נעים. אוהבים אתכם, סטאר. רגע, בואו נעשה את הצבע של סטאר. סטאר ומרקו. אז תזכרו, סטאר ומרקו. בשבוע הבא יהיה, סליחה, זה מרקו, אוקיי? בשבוע הבא יהיה תום וג'נה. אז תתכוננו את זה לפרק הבא. ביי. סליחה. וואי, זה קשה.